טוב, ברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לפרק לגורמים את מה שבאמת עובד בפרזנטציית מחירות, ולהבין למה לפעמים, גם כשהכל נשמע הכי הגיוני בעולם, העסקה פשוט לא נסגרת. אז בואו נתחיל ישר מהכאב הזה שכל איש מחירות מכיר. אתם יודעים, הרגע הזה שבו הפרזנטציה פשוט מושלמת, כל הנתונים במקום, הטיעונים חזקים, הכל הגיוני. ועדיין, בצד השני, הלקוח מענהן, אבל לא באמת משתכנע. למה בעצם? מה קורה שם? והציטוט הזה הוא בעצם כל הסיפור על רגל אחת. מחירות, בסופו של דבר, לא נסגרות רק על לוגיקה קרה. הן נסגרות על אמון, על חיבור, על התחושה הזאת שמשהו פשוט מרגיש נכון. התחושה הזאת חשובה לא פחות מהעובדות, ולפעמים, למען האמת, היא אפילו יותר חשובה. אז מה באמת, אבל באמת, מתחולל בתוך המוח של הלקוח באותם רגעים קריטיים? בואו נצלול רגע למדע שמאחורי הקלעים של קבלת ההחלטות. אז זהו, שהניורומדע מראה לנו משהו די מדהים. המוח שלנו לא מעריך ערך בצורה אובייקטיבית וקרה. ממש לא. זה תהליך שהוא קודם כל רגשי. הכן או הלא מגיעים מהבטן, מהרגש. ומה עם ההיגיון? ההיגיון מגיע אחר כך כדי לתת צידוק רציונלי להחלטה שכבר התקבלה עמוק בפנים. וזה עיקרון פשוט קריטי להבנה. קוראים לזה הטיית היחסיות. המוח שלנו חייב נקודת ייחוס. פיסת המידע הראשונה שנותנים לו הופכת לעוגן, והעוגן הזה קובע איך כל שאר המידע ייתפס. חשבו על זה. אם מראים לכם מוצר ב-5,000 שקלים, ואז מציעים אותו ב-2,500, זה פתאום מרגיש כמו דיל מטורף. למה? רק בגלל העוגן. ויש עוד משהו שהמוח שלנו עושה באופן אוטומטי. פסיכולוגים קוראים לזה שניאת הפסד. בגדול זה אומר שהכאב מלאבד משהו חזק פי 2 מההנאה להרוויח משהו באותו שווי. לכן, מסגור של הצעה כדרך למנוע הפסד כלשהו, הפסד של כסף, של זמן, של הזדמנות, הוא כלי כל כך חזק. זה פשוט מדבר ישירות לפחד הכי בסיסי שלנו. אז איך מנפתים נכון בעולם הרגשי הזה? ובכן, מומחי שכנוע משתמשים במסגרת של 6 עקרונות. הם לא סתם זורקים עובדות. הם יודעים איך לעגון לרגש, איך לעורר סקרנות, איך לספר סיפור שיוצר חיבור אנושי, ובסוף, איך לוודא שהפתרון שהם מציעים פשוט מתחבר בול למטרות של הלקוח. אוקיי, אז דיברנו על מה שקורה בראש, אבל איך זה מתבטא בעולם האמיתי, בפגישה עצמה? בואו נדבר קצת על הגוף שלנו, ועל איך המסרים השקטים האלה, הלא מילוליים, מעצבים את כל הסיטואציה. בגדול, המדע מחלק את שפת הגוף שלנו לשני מצבים, פתוחה וסגורה. יציבה פתוחה, אתם יודעים, זרועות פתוחות, גוף רגוע, משדרת ביטחון, פתיחות, רצון להתחבר. לעומת זאת, יציבה סגורה, ידיים משולבות, גוף נוקשה, משדרת מסר תת-מודע של מגננה, של ריחוק, של אני לא איתך. ופה זה נהיה פשוט מדהים. תראו את המחקר הזה. לקחו קבוצת שופטים וביקשו מהם לזהות שקרים. אלו שישבו ביציבה פתוחה, נינוחה, הצליחו לזהות שקרים בדיוק של 66%. לא רע בכלל. אבל אלו שישבו ביציבה סגורה, רק 57%. זאת אומרת, עצם היציבה שלהם פגעה ביכולת שלהם לקרוא את הסיטואציה. מטורף. וזה אולי הנתון הכי חשוב בכל הסיפור הזה. במפגשים פנים אל פנים, יותר ממחצית מהמסר שעובר לא מגיע מהמילים, הוא מגיע מהגוף, מהטון, מהנוכחות. זה נתון שחייבים פשוט חייבים להפנים. אוקיי, אז הבנו את הלמה. עכשיו בואו נדבר על האיך. איך לוקחים את כל התובנות המדעיות האלה והופכים אותן לטכניקת מחירה שעובדת בשטח. בואו נחבר את כל הנקודות. כשמסתכלים על אנשי המחירות, הכי טובים שיש, רואים שהם שולטים ב3 עקרונות לא מילוליים. זה מה שמבדיל אותם מכל השאר. זה הסוד שלהם לבניית אמון ולהנאה לפעולה. העיקרון הראשון הוא מה שנקרא סמכות שקטה. זוכרים את היציבה הפתוחה מהמחקר? אז זה בדיוק זה. הם משתמשים בגוף שלהם כדי לבסס אמינות וביטחון עוד לפני שהם בכלל פותחים את הפה. הרושם הראשוני נוצר בלי מילים. שנית, הם מתנהגים כמו במאים של סרט. הקול שלהם הוא לא רק כלי להעברת מידע, הוא כלי לבימוי הרגש. הם יודעים מתי להאט, מתי להגביר, באיזו מילה לשים את הדגש. הם לוקחים את הלקוח למסע רגשי מבוקר. והעיקרון השלישי, שהוא קצת יותר מתקדם אבל סופר עוצמתי, מגיע מעולם ה-NLP. טכניקה כמו שיקוף למשל, שבה מתאימים בעדינות את שפת הגוף לזו של הלקוח. כשזה נעשה נכון, באופן אותנטי, זה יוצר חיבור תת-מודע עמוק ותחושה אמיתית של הוא מביל אותי.
אז אם נאסוף את כל מה שדיברנו עליו, מה השורה התחתונה? מה התובנה הכי חשובה שכדאי לקחת מכל המדע הזה? בנג'מין פרנקלין אמר את זה הכי טוב, מעשה טוב עדיף על דיבור טוב. ובסופו של דבר זה בדיוק העניין. ערך הוא סיפור שהמוח מספר לעצמו, והלקוחות הם בוחנים את מי שמספר את הסיפור לא פחות מאשר את הסיפור עצמו. אז פרזנטציה מנצחת היא לא עניין של תסריט מושלם, היא עניין של ניהול מדעי של אמון. זה לא רק מה אומרים, אלא איך מפגינים אמינות בכל ערוצי התקשורת, בגוף, בקול ובמילים. הכל ביחד בונה אמון אמיתי. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת אחרונה, שאלה ששווה לחשוב עליה. כמה הזדמנויות עסקיות הולכות לאיבוד לא בגלל שהטיעונים לא היו טובים, אלא פשוט בגלל שהתחושה בצד השני לא הייתה נכונה? תודה רבה.